אומר רבי נחמן מברסלב בליקוטי מורן תורה רש במ"ח, דע שסיפורי מעשיות מצדיקים הוא דבר גדול מאוד, כי על ידי סיפורים מצדיקים מתעורר הלב בתעוררות גדול השם יתברך בחשק נמרץ מאוד. כי הרשימו שעשה אותו הצדיק שמספרים ממנו על ידי עבודתו את השם יתברך, זאת הרשימו נתעורר בעת שמספרים מהצדיק, והיא מעוררת לשם יתברך בתעוררות גדול. אז אומר רבי נחמן מברסלב שזה סיפורי מעשיות של צדיקים זה דבר מאוד מאוד גדול. ככה אומר רבנו. כי ברגע שאדם מספר סיפורים של צדיקים, אומר רבי נחמן, הלב שלו מתעורר לעבודת השם. גם אם הלב שלו היה רגוע, לא היה לו חשק ללמוד, לא היה לו חשק להתפלל, לא היה לו חשק לעשות מצוות, ברגע שהוא קורא סיפורים של צדיקים, לא משנה איזה צדיקים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, אבא בסלי הקדוש, כל מיני סיפורים, הצדיק גדל פה, הצדיק נולד פה, ככה הוא למד, ככה הוא עשה. אומר רבי נחמן מברסלב, שאתה קורא את הסיפור של הצדיק, יש רשימו שאתה הצדיק שספרימו. כמה זה הרשימו הזה? זה אור כזה, אור רוחני, שנמצא בסיפור של הצדיק. ברגע שאתה מספר את אותו סיפור, האור הזה נדלק, ואז האור הזה נותן לך התלהבות גדולה בנשמה לעבודת השם. זה הרשימו הזה. מה זה הרשימו? זה האור הזה. עכשיו יש כל מיני צדיקים. יש צדיקים כאלה וצדיקים כאלה. כל הצדיקים פעלו בעבודת השם שלהם כל מיני דברים רוחניים בשביל הצלחת עם ישראל. לכן ברגע שאתה קורא את הסיפור שלו, הוא נולד פה, הוא גדל פה, האור הזה שם שהוא הלך הצדיק ונמצא, באותו רגע האור הזה מתעורר, נכנס לך לנשמה ומתחיל להלהיב אותך ומעורר אותך בהתלהבות גדולה מאוד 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 לשם יתברך. לכן זה חשוב מאוד לספר סיפורי צדיקים כמה שיותר. וזה גם ידוע שיש רב גדול, צדיק גדול, שנפטר, ולפני שנפטר עשה עליית נשמה, הגיע לעולמות העליונים. שאלו אותו התלמידים מה קרה, מה הרב אמר להם, אני עשיתי עליית נשמה וראיתי איזה דברים לפני שהמשיח יבוא, איזה צרות, איזה בעיות, איזה ניסיונות שיהיה לנשמות שיהיו לפני שהמשיח יבוא. ואז שאלו אותי התלמידים, ומה יעשו האנשים שיהיו לפני שהמשיח יבוא? איך הם ינצלו? איך הם יעשו? אז אמר אותו צדיק שאמרו לו מהשמיים, על ידי שיספרו סיפורים של צדיקים, על ידי שיספרו מעשיות של צדיקים, הם יצליחו להינצל מכל הדברים שיבואו לפני הגאולה. לכן זה גם דבר חשוב מאוד לספר סיפורים של צדיקים, שזה מה שיכול לעזור לבן אדם במצבים האלה. אנחנו רואים את המצבים שהולכים בחוץ, כמה בלגן, כמה צרות, כמה בעיות שיש לעם ישראל לא עלינו, ודברים קשים מאוד. אם אדם יספר סיפורים של צדיקים, יכול להינצל מכל הבעיות האלה לפי הצדיק הזה. אומר הבעל שם טוב הקדוש, אומר הבעל שם טוב הקדוש, מי שמתעסק במעשה, מי שמספר סיפורים של צדיקים, מתעסק במעשה מרכבה, כמו שלומד קבלה. סיפורי צדיקים יש להם כוחות עצומים, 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 עצומים. ואומר גם רבי נחמן מברסלב בספר המידות, על ידי שמספרים סיפורים של צדיקים, מושכים אורו של משיח לעולם. לא פשוט, שעל ידי סיפורי צדיקים מושכים אורו של משיח לעולם. ואומר רבי נחמן, לפעמים אדם יכול ליפול חס ושלום מהתורה, יכול ליפול אפילו 70 פנים של התורה, ועל ידי שמספר סיפורים של צדיקים, יכול להתערר לעבודת השם. אז לא משנה איזה צדיק מזכירים, צדיק כזה או צדיק כזה, או מי, לא משנה. כל צדיק וצדיק, זכותו יכולה לעורר את הנשמה שלך לקדוש ברוך. ומי שרוצה לראות את הדבר הזה, שזה בדוק ומנוסה, שיקח ספר על איך גדל רשי הקדוש. איך הוא נולד, איפה הוא למד, מה הוא עשה, ספר שלם על רשי, קדוש. יש ספר על ארי הקדוש, איפה הוא נולד, איך הוא למד עם תלמידים, ייקח את הספר, ייקח אותו מההתחלה ועד הסוף. וזה יגרום לו התעוררות עצומה בנשמה, התעוררות עצומה מאוד בנשמה, שבזכות זה, בעזרת השם, הוא יזכה לחזור בתשובה, ובזכות זה יהיה לו התעוררות מאוד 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 גדולה לעבודת השם. אז זה חשוב מאוד לספר בשבח הצדיקים. אז אנחנו נספר סיפור אחד, כי את
התעסקנו בסיפורי הצדיקים. אמר רבנו הרי הקדוש, לא מזמן דיברנו על פטירתו של רבי משה קרדובר, או רבו של הרי הרמק הקדוש. הרמק היה מלמד את כל העולם קבלה. כוח של העולם היה הרמק הקדוש. שהוא עמד להיפטר מהעולם של אותו התלמידים, מי יחליף אותך רבנו? איך נדע? קבלה זה לא משחק, אנחנו מדברים פה על קבלה אמיתית. לא על משחקים של ילדים בגן, על אנשים צדיקים אמיתיים באמת. אמר להם, תדעו הרמק הקדוש רבי משה קורדוברו, ביום שאני פטר, מי שיקחו אותי עם האלונקה, מי שיראה בהר, מי שיראה עמוד של אש, מהעמוד של אש, מהאדמה ועד לשמיים, שם צריך לגבור אותי. ומי שיראה את זה, הוא יחליף אותי. ובאמת הרמק רבי משה קורדוברו, רבו של הארי, נפטר. הלכו אחריו, והנה פתאום הארי הקדוש שהיה צעיר, מסתכל, אומר לה, רצו להביא אותה, את הרמק למקום, אומרים להם, לא, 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 צריך לגבור אותו שם. אמרו לו, מאיפה אתה יודע? אמר להם, הנה אני רואה עמוד של אש. מהתחלת האדמה ועד השמיים אני רואה עמוד של אש. אז הבינו שכאן צריך לגבור את הרבי משה קורדוברו, רבו של הארי. ובאמת מי שיחליף את הרמק הקדוש זה הארי, זה רבי יצחק לורי אשכנזי. למה? הוא זכה לראות את העמוד של אש מהאדמה ועד לשמיים. אז ואיפה באמת הם גבורים? תראו מה זה משמיים. איפה שקברו את הרמק הקדוש רבי משה קורדוברו, רבו של הארי, בצפון, לידו קברו את הארי הקדוש. הם גבורים אחד ליד השני. הרב והתלמיד. זכותם יגן עלינו ועל כל בית ישראל, שנזכה לגאולה הקרובה, לשעות וחמות ונרצון, ולומר אמן.